במסגרת מדורנו אתרים, הפעם הצצה אל בית הילדים הראשון. על דבר עתיד. כמו שראינו, המבנה הקשיח הראשון הייתה הרפת. קודם כל דאגו לפרות, אבל אחר כך הילדים. זה היה המבנה הקשיח השני בקיבוץ, בית הילדים הראשון. בנו אותו כבר מבלוקים, לא אבנים משמיר, אבל הקירות היו קירות חזקים, עשו עליהם אפילו ניסוי ירי. לקחו רובה, ירו, לא יודע מאיזה טווח, לא יודע איזה רובה, אבל ירו, והכדור לא חדר. מאוחר יותר שימש המבנה הזה כחדר אוכל של חברת ילדים, היינו אוכלים פה ארוחות בוקר, ארוחת צהריים, והיום זה מועדון של חברת ילדים. רואים טלוויזיה, משחקים ביליארד.